יש משהו? כן. גדול? כן. אה? כן. לאט לאט, שון שון. הוא לקח את זה רחוק. בסדר. לך איתו בעדינות. הוא בא אליי, הוא בא אליי. זה קרפיון נראה לך? כן. אה? כן. לפי המשיכה זה נראה לי. הוא בא אליי, אופה. לאט לאט. אתה רוצה שאני אוריד את הפעמון? ידעתי שידע. לא צריך. ריאל, ידעתי. מקווה שזה שהחלפנו את החוט עכשיו יעזור. חייב. מיקי, אתה תסתדר עם הרשת אם הוא יגיע? אני לא סתם עובד במכון כושר 15 שנה. אתה מכה מכה עכשיו. כן, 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 ככה בקרפיון, חביבי. אבל איפה אני עושה? מתחת? יאללה, אולי תיקח את הרשת, נשמה. כן, כן, יאללה. אני. תביא לי, תביא לי, תביא את הרשת. שון, אני איתך באש ובמים. הוא גדול, שון? כן. נראה לך קטן? לא יודע. חכה. אני מחכה, אני בסבלנות. לאט לאט, לאט לאט, לא למהר. תחזור קצת, אל תרים. תלך אחורה, שוני. שון, אתה מרגיש שהוא מושך חזק? כן. הקטע הקריטי מתקרב. ספמנון, זה ספמנון, ראיתי אותו. לא, זה לא ספמנון. ספמנון, ספמנון, בדוק. באמת? כן. אתה רואה משהו היה? זה ספמנון היה. כן. אבא, כמו זה מפלצת. זה דג מגעיל. זה דג מגעיל. כבד ביו? מה זה? לא, לא, לא תפסנו דבר כזה אף פעם. באמת? כן. חשבתי זה קרפיון. תביא את המשקל. רגע. מה זה, משתחרר? כן. לא, הוא לא. איזה דג מגעיל. מה, רופאים אוכלים אותו חופשי, נכון? כן, אוהבים אותו. נראה לי. עכשיו יעשה גרפסים וזה. היינו בטוחים שזה קרפיון. הוא לא נושך, נכון? אוקיי, אבל... אז תיזהר, שון. יש את הפלייר. לך תביא את הפלייר. היינו בטוחים שזה קרפיון. כן, לפי המשיכה. התאכזבנו קצת, אבל זה עדיף מכלום, אייל. בטח. איזה מפלצת. טוב שיש לך רשת גדולה. שון, תביא את המשקל. אתה רואה אותו? יואו, גודל. אתה רואה את האדון? כיעור, זוועה! זוועה! מגעיל, אה? לא, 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 לא משם, לא משם, מה... אל תחיב לו. תאפס? אבל גם פה מחיב לו. תאפס? תאפס קודם. כן, כן, אפשר. הוא ישתולל עכשיו. חכה, אני אעזור, אני אחזיק פה ככה. חכה, חכה. לא, אני צריך שהוא יטעיף. תודה. מה זה? כמה הוא היה? למה ששחררו את זה? אה, אתה ניקח עוד. לא, זה לא מנופה. איפה שלך? לא, שלי זה בלגן אחרי שאני אוציא אותה. רגע. זה לא עובד טוב, ליאורי. קראתם את האמא. טוב, טוב, תוציא, תוציא, תוציא. שחרר אותו. שנייה. שנייה אחת. יש? כן. פילט לאט. אוהו. כמה? 3,740. זה לא מצלם טוב, אבל... לא חשוב, 3,740. שון, אלוף העולם, אלוף העולם. יאללה. לא קרפיון, יאללה, ביי. שיהיה בהצלחה, ביי. ביי.